אוקיי, אז אחרי שהגדרנו את כל הווילנים ברמת האקסס של המשתמשים, ברמת הטראנק בין הסוויצ'ים, אנחנו רוצים שהראוטר שמנהל את הרשת הזאת, המלך של הרשת, יוכל להפריד באמצעות איזושהי הפרדה וירטואלית בכבל הפיזי הזה את כל שלושת הרשתות האלה. יש לנו את וילן 30 ויש לנו את וילן 20 שנמצא כאן ווילן 10, כולם רצים פה על כל הכבלים האלה. למה? כי זה טראנק. רגע, בואו נגדיר את fast 01. רגע, איך אמרת שזה יהיה? כאילו בגדול, עוד פעם? אתה איתי ביחד. אנחנו נתחיל בלשים את 501 על טראנק, כמו שעשינו בין שני סוויצ'ים. נשים אותו על טראנק, מה שאומר לסוויץ', ברגע שמגיע תשדורת על כל אחד מהווילנים, אתה יכול לשלוח אותו גם ל-501. אוקיי. זה בדיוק מה שקורה ב-502. ברגע שיש תשדורת מווילן 30, התשדורת מגיעה לסוויץ' ואז הוא מסתכל איזה מהפורטים שלי מקבלים את וילן 30. הפורטים שיש להם טראנק, שהטראנק מעביר את וילן 30, וכל הפורטים שהם אקסס וילן 30. אם אני עכשיו מעביר את הפקודה מווילן 30, פקודה מהמחשב הזה, וילן 30, לאן זה יגיע? במצב הנתון. זה יגיע למחשב הזה? כן. זה יגיע למחשב הזה בווילן 20? חושב שכן. הוא בווילן 20, זה יגיע אליו? לא. זה רשת נפרדת. יש הפרדה של וילנים, יש הפרדה רשתית, וירטואלית. האם הסוויץ' הזה ישלח את הווילן 30 הזה, הוא ישלח אותו לסוויץ' השני? דרך הטראנק? כן. נכון. הוא ישלח בגלל שזה טראנק, טראנק מעביר הכל. אוקיי, עד עכשיו, וזהו, מפה הוא לא ימשיך לשלוח את זה, כי אין פה יותר וילן 30 ברמת האקסס. אז מה שאנחנו רוצים, שכל הדברים האלה, כל הדברים, כל התשדורות שיוצאות מכל הווילנים, כולם יגיעו לראוטר. כי הראוטר הוא המנהל של הרשת, כולם צריכים להגיע אליו באופן כזה או אחר. ואז הראוטר כביכול מעביר החוצה לכל הוא מעביר החוצה, הוא מחלק כתובות, הוא כמו איזשהו, נגיד איזשהו כפר כזה, והוא השליח של הדואר. הוא מביא את הדואר מבחוץ, הוא לוקח את הדואר, שולח אותו החוצה, מביא את הדואר מבחוץ, הוא מעדכן את כולם בכל מה שצריך לדעת. אוקיי? יש שרת חדש, הוא יודע על זה, יש לו שרת DNS פנים. סתם דוגמא. אוקיי, אז בוא נגדיר את פא 01 על טראנק, כדי שהראוטר, יוכל לראות את כל הדברים, את כל התשדורות מכל הווילנים. סוויץ' פורט, רגע, in פא 01, סוויץ' פורט, טראנק, זהו. כתב טראנק, ספיק. הקטע המעניין הוא, עכשיו יש לך סרטון ואני אשלח לך הסבר גם אחר כך. כן, אני גם צריך עוד פעם כאילו הסבר על המושג בכללי, כאילו גם טראנק, אקסס, כאילו שיהיה. אוקיי, מה שאני רוצה לעשות זה לגשת לפא 00. זה לא פא, כן זה פא בעצם. int פא 00. עכשיו אני רוצה לעשות עוד פעם. רגע, סליחה. סוויץ'. אני רוצה לשים אותו על no shutdown. עכשיו הפעלתי אותו. ניגשתי לפא 00 לממשק הפיזי והפעלתי אותו. פס אתרנט 0 או כן 0.01. אני רוצה להפעיל את התת ממשק הזה, איזשהו ממשק וירטואלי שישב על 0.0. ברגע שרשמתי 0.0, פס אתרנט 0.0,
הוא יודע לגשת לממשק הפיזי הזה של 0,0, וברגע ששמתי לו את הנקודה 1, אז הוא יוצר איזשהו תת ממשק וירטואלי על אותו חיבור פיזי, שיוכל לקבל את אותו הווילן. אני רוצה שהוא יקבל את וילן 10 כמובן, הווילן הראשון. אז קודם כל ניגשתי אליו, ברגע שאני... אבל אין שם 0.01. מה זה? למה 0/0.1? למה לא? מה השאלה? אין שם 0.1. או ש... 0,1 זה אחד וירטואלי שאני המצאתי. כשזה וירטואלי אני יכול להמציא מה שאני רוצה, בדרך כלל אני אשים נקודה ואחד. אני יכול לשים נקודה 9. כאילו, נראה לי שזה היה 9, כאילו, יכול להיות שיש יותר, אבל בואו לא נלך למקרה קצה. רגע, אני רוצה לעשות איזשהו סקרים שוט, כדי שלא אשום על זה הסבר יותר מאוחר. אתה רואה שהמצב הוא השתנה לקונפיג סאביף? מקונפיג לקונפיג סאביף, ואין קונפיג איף, כמו שאני מגדיר אינטרפייס, אז יש לי קונפיג איף. עכשיו יש לי סאביף. זה כאילו תת ממשק של משהו, כן. זה כמו סאב פרוסס. אז זה כאילו תת, כמו שאמרת, הפעלנו את הממשק הווירטואלי 0.1 וישר נכנסנו למצב config sub if. אוקיי? מסתדר לך? כן, כן. מעולה. רגע, זה ברח לי. אוקיי, ברגע שהוא הופעל אנחנו רואים שהוא ממש פועל כרגע. אנחנו בתוכו. בוא נעשה סימן שאלה, נראה מה יש פה בפנים. כל מיני דברים, מה שיותר מעניין אותנו זה ה-encapsulation. אנחנו רוצים שהוא בעצם יפתח חבילות מסוימות, שהוא יעשה להם אנקפסולציה, הוא בעצם יכיל עליהם עוד חבילות. אז נרשום encapsulation, או בעצם קודם כל אני אקצה לו כתובת IP, זה לא משנה. בואו נתחיל ב-encapsulation. encapsulation ו.1q זה נקרא. עכשיו אני לוקח את אותו הממשק הפיזי שלא שייך לשום דבר, ואני אומר לו מעכשיו אתה וילן 10. אוקיי? אני לוקח את הממשק הזה, וברגע שיגיע מהטרנק, מה-501, מהסוויץ', יגיע משהו מרשת 10, זה יגיע דרך הסוויץ' לראוטר, והראוטר יסתכל, ואז יגיע ישירות לקו שמחכה לווילן 10. בעזרת .1q אנחנו עושים את ההתאמה הזאת. ואז עושה את זה לעוד וילנים, כאילו. כן. עכשיו אני רוצה להפעיל, עכשיו, רגע, שמתי על 10, אני אשים על עוד וילנים, אבל אני אעשה להם ממשק נפרד, כי אני עושה להם איזשהו חיבור נפרד. גם יש להם כתובת שונה, וגם השרת TCP שלהם יהיה שונה. אוקיי. אז מה שאני עכשיו גם רוצה לעשות ל-10, רגע, אתה עושה משהו עם העכבר? לא, בטעות נגעתי. אוקיי, אני רוצה לעשות איזשהו הסבר קטן. זה יהיה הממשק הפיזי. עזוב את העכבר. זה הכתובת של הממשק הפיזי. עכשיו, חשוב לציין שיש לנו, אני ארשום לך את זה פה בסדר כזה מיוחד. 192, 198, ניתן לזה 10, 1, זה דוט 1Q לווילן 10, 192, 198, 20, 1, זה דוט 1Q
ל-VLAN 20 ו-192.168.30.1q LAN 30. אתה מבין מה קורה פה? קצת איבדתי את זה, אבל בסדר, כן. כמו שאנחנו עשינו שלושה רשתות כאלה, הפרדה כזאת וירטואלית, אני רוצה גם שיהיה את הכתובת של המלך, שיהיה את הכתובת של הראוטר, לשלושת הרשתות האלה. בסוף הם צריכים להגיע לאנשהו. לכל אחד כדי שיצאו החוצה, כאילו. כן, ווילנים, כדי שהווילן יוצא, הוא חייב לצאת דרך סאב אינטרפייס. חייב, רק ככה זה עובד. זה מה שאנחנו עכשיו הולכים להגדיר. וילן 10 כבר כמעט עשיתי. אתה רואה, encapsulation.conq וילן 10, הגדרתי אותו, הפעלתי אותו, את הממשק, עכשיו אני רוצה לתת לכתובת IP, מה הוא רוצה ממני? IP אדרס, 192.168, 10, 1, וטאבלט מאסק, 265, 265, 255, 0. אני יכול לתת פחות כתובות. אני יכול לתת רק שתי כתובות. אם אני אעשה 252, יש לי פה שתי כתובות שימושיות, כתובת שם רשת וכתובת ברודקאסט. אפילו פחות. כמה יש פה ב-252? יש פה את 252, שם הרשת, 3 ו-4 זה הוסטים ו-5 זה ברודקאסט. יש פה שני כתובות. בתכלס לא צריך יותר משתי כתובות. למרות בגלל שיש שני מכשירים וצריך כתובת אחת גם לראוטר, אז צריך 3 כתובות בתכלס. אתה מבין אותי? לא ממש. זה קדיר, מה שלמדנו לפני כמה שיעורים, שאתה במקום לתת את כל ה-255 כתובות, אתה נותן רק 5 כתובות, 4 כתובות, 6 כתובות, 16 כתובות, כאילו סיבנות יותר נכון. כן, מיסוי. כן, פשוט לא התעסקתי עם זה מלא, כן, סיבנות, טוב, ניתן רגיל, אתה יודע מה? ניתן רגיל, לא התעסקתי עם זה מלא זמן, זוכר. עייפים. ונוש הדאון, אני יודע שלא צריך, אבל בכל זאת, נתנו לו את הכתובת, עשינו את הראשון, .conq וילן 10. עכשיו את השני. switch port, רגע לא switch port, exit, interface, פא 00 ונקודה 2. כשלישי אתה עושה לבד, ואני לא עונה על שאלות. 0, 0. מה זה? מה זה? סתם. אוקיי. כשלישי אתה עושה לבד. נכנסתי ל-0.2 ו-encapsulation dot 1q 20. אני משייך את וילן 0.2 לווילן 20. ברגע שיגיע לפה לאינטרפייס הווירטואלי וילן 20, הראוטר ידע מה לעשות איתו, כי יש לו כתובת. וילן 20 ו-IP אדרס 192.168.20.1.255. סבבה? לא. שאט-דאון. ממשקים וירטואליים לא צריכים להפעיל אותם, כי הם וירטואליים. אם הממשק הפיזי פועל, גם הם פועלים. אבל בכל זאת, ככה זה הגושפנקה שעשית את זה, כאילו עד הסוף. ועכשיו את השלישי, קדימה, אקזיט, אני יוצא מהסאב אינטרפייס, קדימה. יש מצב כזה, שכל אחד מהסוויצ'ים, כל אחד מהמחשבים יכולים לגשת לראוטר. ואתה זוכר שאמרת לי שחייב כתובות IP, אז כן, חייב כתובות IP רק בקצה. אבל המחשבים לא צריכים לקבל כתובות IP ידנית. אפשר להגדיר עכשיו שרת DHCP.
עכשיו שרת מה זאת אומרת לא DHCP, יכולים לקבל בקצה? מה זה? מה אמרת על הקצה? לא הבנתי. משתמשי קצה זה מחשבים. כשאני אומר משתמשי קצה אני מתכוון למחשבים. לא, אמרת משהו על הקצה שם? לא כזה הבנתי. משתמשי קצה, זה מה שאמרתי. אוקיי. כל המשתמשי קצה צריכים לקבל IP, נכון? בשביל לדבר ברשת. כן, IP ברשת שלהם. לכל אחד יש פה רשת נפרדת. אז כן. ניכנס לראוטר, מצב קונפיג, CLI, וכן, מצב קונפיג כמו שאנחנו, ונעשה כזה דבר, IP DHCP, פול, לא, אבל אתה קודם צריך להיכנס לשרת, לא? איזה שרת? לסרבר, לא? IP DHCP, יש לנו שרת DHCP על הראוטר הזה. אתה לא מצפה ממני לשים שרת DHCP לא על הראוטר. כי אז צריך לעשות את זה בדרך לא דרך. שרת ה-DHCP יושב לנו על הראוטר. אלא אם הוא נכון, אחרת. כן, כן. IP, DHCP. לא, התכוונתי שאתה צריך לגשת לשרת עצמו ולעשות שם משהו בהגדרות, לא כל כך זוכר מה זה היה. IP, DHCP פול. עכשיו אני יוצר את השרת DHCP. כן. ואני קורא לו my DHCP. עכשיו, בראוטר הזה, בראוטר הראשי, יצרתי שרת DHCP וקראתי לו my DHCP. יצרתי שרת. מקומי. אוקיי. ואגב, במצגת היאז שראית בסרטון, יש את ההבדל בין שרת DHCP מקומי על הראוטר לשרת DHCP כשרת חיצוני. זה serverless וסרבר פול? לא זוכר. מקומי וחיצוני, לא יודע. ועכשיו כשאני ב-DHCP config אני יכול לעשות סימן שאלה לראות את כל האופציות. יש לי פה default router, מי הוא הראוטר שאליו לחזור, DNS server, מהו השרת DNS, מי ה-domain name, על איזה רשת אני מדבר. אז רגע, בוא נצא, אני רוצה לעשות יותר מדויק את השם. בשביל למחוק את my DHCP אני אשים no, ועכשיו אני רוצה לקרוא לזה בשם my DHCP sub 10. אוקיי? למה? יוצר שרת DHCP לכל הווילן 10. ואז אתה עושה לכולם בנפרד כזה, הבנתי. אני עושה לווילן 10, לווילן 20, כן. DHCP, ועכשיו אני עושה, בוא נשים על שאלה, נראה מה יש פה. דיפולט ראוטר. איך המכשירים ידעו מי המלך של הרשת, לאן לחזור כדי לצאת החוצה? הם צריכים לדעת את הדיפולט ראוטר של וילן 10. אז עכשיו ניתן את ה-IP, 92.28.10.1, והם רוצים סטאטמאס? לא. זהו. דיפולט גטווי. יש לנו שרת DNS שעדיין לא, יש לנו שרת DNS עדיין. ברגע שיהיה, כמובן נצטרך להתקן את השרת ה-DHCP, אם נרצה. ונטוורק. איזה כתובות הוא הולך לחלק? הוא הולך לחלק את 192.168.1.10.0, זוהי שם הרשת. נטוורק מאסק, זה ביט מאסק או שזה נטוורק מאסק? לא, זה נקרא לא. נטוורק ID. האם זה ייתן לנו שם הרשת? אוקיי, בוא ננסה רגע וצריך עוד פעם לעשות, אוקיי,
אופשן, מה זה אופשן? זה כל מיני הגדרות ספציפיות. טוב, בוא נראה אם זה עובד. האם מכשירי וילן 10 יקבלו כתובת תקינה ברשת של הראוטר שלהם? האם מכשירי וילן 10, מרק, יקבלו את הכתובת? זה ייתן לפיפה. לא. למה אתה מלכלך? הבנתי. 192.168.10.2 לא, כי אני כל הזמן שיחקתי בהגדרות של השרת, וזה עשה לי כתובת הפיפה, אבל הבנתי סבבה. איזה שרת שיחקת? אני לא יודע באיזה שרת שיחקת בזה. כן. זה חיצוני, הוא לא מחובר לרשת, אתה צריך ניתוב ואתה צריך IP helper, זה כבר נושא ליום אחר. אתה צריך, זה לא עובד ככה, אי אפשר להגיע לשרת DHCP בחול. אני לא יכול לקבל כתובת IP משרת DHCP בחולון. אתה מבין? צריך כתובת IP כדי להגיע לחולון. אני לא יכול להגיע לשם לקבל כתובת. הפיפה לא שורדת עד לשם, הפיפה לא יוצאת מהרשת הפנימית. אז בסדר, הפיפה תשמש אותי להגיע לראוטר, או רק הכתובת MAC שלי לראוטר, והראוטר ייתן לי כתובת מהשרת DHCP שלו. זו הדרך היותר נכונה לעשות את זה. ועכשיו, רק אם תעזוב את העכבר, עכשיו אפשר לעשות את זה גם על ההוסט השני. פשוט, דסקטופ, זה, DHCP. ומקבל כתובת? מקבל כתובת. יופי. עכשיו יש לך סרטון איך לעשות את השרת DHCP על וילן 10. אתה יכול להמשיך לעשות על וילן 20 ועל וילן 30. ואני רוצה לראות אותך עכשיו עושה את וילן 20. סבבה. קודם כל אתה יוצר את הרשומה בשרת DHCP. רגע. על וילן 20, נכון? וילן 20. אתה לא נוגע בסוויצ'ים, הכל כבר מוגדר. אתה לא נוגע גם במחשב. לא, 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 לא. ממי הוא יקבל כתובת? מי ייתן לו כתובת? באת עכשיו... מהשרת. באת להפעיל את ה-DHCP? לא. אוקיי. אז מפה אני עושה את הפקודות. נכון, מהראוטר. כי יש לו שרת DHCP מובנה. סבבה. רגע, מאיפה אני מתחיל? אתה מתחיל תראה, כרגע זה מגדיר את השרת DHCP של סאב 10. אני רוצה שתיצור את סאב 20. אז אני יוצא מסאב 10, ועכשיו אתה תיצור את סאב 20. סבבה. אני רוצה שתלמד להשתמש do show run. do show run. מראה את כל הפקודות שעשיתי. הנה. IP DHCP pool my DHCP sub. עכשיו כשאתה את זה, אוקיי. כשיש לך את זה בעיניים,